רוצים להגיד שלום וצהריים טובים לחוקר המוזיקה דודי פטימר ממעריב וב-103 FM. מה שלומך? חג שמח, מה שלומכם? חג שמח. אני מרגיש פה שונה, למה אני היחיד שלא התחפש, אבל... אבל אתה הולך להקסים אותנו עם שירים שאנחנו כל כך אוהבים אותם מהתקופה של... יאללה מוסיקה. The past, כמו שאומרים. מוזיקה ישראלית. נכון. חוץ מזה, אם אתה נורא רוצה, יש פה אביזרים בשבילך. אני תוהה מה הקשר בין חנה להתבלבלה לפורים. אופה. כן, אז חנה להתבלבלה זה, לציין שזה אחד השירים הכי ידועים במוזיקה הישראלית, צלילי הכרם, צלילי האוד, וזה שיר שנכתב במקור על ידי נתן אלתרמן הגדול, 1934. מה אני שומע כרגע? זה לא מוזיקה של חנה להתבלבלה. זה קלייזמר בשם נפתלי ברנדווין, שב-1929 הקליט נעימה שהוא יצר בשם בולגרלה נפטולה, אלתרמן, לאדלוידה של תל אביב של 1934, כתב שיר בשם אובי על הגג על זוג זוג שמגיע מאפולה לאדלוידה, לראות את האדלוידה בתל אביב. הוא מגיע, קראו להם יהודה וחווה, לא חנלה, כן? אבל זה ככה. ואלתרמן כתב במקביל, בהפרש של שבוע, עוד טקסט על אותו הלחן הזה, בשם חנה להתבלבלה, על מישהי שנכנסה להיריון לא רצוי. חנה לכל הזמן מתבלבלת, בכל מיני גרסאות. כן, כן, כן. הקטע שהיו שתי שירים, וברגע ששיר הופך לשיר עם, שיר רחוב, אז זה עובר מפה לאוזן, ובתקופה היא לא היה יוטיוב, לא היה שירונט, אז... אינסטגרם. הכל לא היה אינסטגרם, אז זה עבר מפה לאוזן, וצלילי שבזי, זה היה צמד... מכרם התימנים, שם בעצם רוב המוזיקה המזרחית צמחה, שלמה מורי ומשה משומר, והם בעצם לקחו את שני השירים, עשו מזה ערבוביה. טוב שבתקופה שלנו אנחנו מתקדמים ואנחנו יכולים רגע להראות. נכון, אז יאללה. רמי דנוך גדל באזור הזה, והוא, ראינו אותו ואת יהודה קסר, שהם בעצם הפכו את השיר הזה ב-75 לקלאסיקה. אני אגיד לך את האמת, בנימה אישית, אני מת על החדשני יותר. אני אומר את האמת. שמע, זה... של דקלון, של צלילי הקרן, צלילי האוד. אתה שמעתם את הקלייזמרים, פתאום זה, אף אחד לא מאמין שאלתרמן, אלתרמן כתב שיר מסולסל, או איך שנקרא לזה. יש כמה עוד שירים שהם כתבו, מלחינים ענקים בישראל. בדיוק, חצידה צהורה, סורו ממני, בוודאי. אלכסנדר פן, זה אז כאילו... בכלל מעניין לראות שיר שיש לו כל כך הרבה גרסאות ששונות אחת מהשנייה לחלוטין. נכון, אז זו הייתה גלי אתרי בקליפ שראיתם, ועודד בן חור, הוא היה סולן בלהקת חיל הים. ויש עוד שיר על פורים, אם יש... כן, אני אשמח לדעת, זה שיר שושנת יעקב, כן, שיש שם גם חתיכת ציבור. כן, כמו שאומרים שושנת יעקב. כן, צהלה. טוב, אני לא אשמי, מישהו פה יכול לשיר קצת. אולי הוא לא התכוון לכתוב לילדים, וזה שיר ש... זה לא לילדים. תודה שחסכתם ממני את השירה ושמתם ברקע. אוהדה. על שושנת יעקב. חנה להתבלבלה. אז חכה, אנחנו... רגע, לזה עשו גם... תמיר, אנחנו התקדמנו לשושנת יעקב. לשיר יש לנו שורים כרגע, יש כבר גרסה חדשה? אז יש לשיר הזה שישה לחנים שונים, נציין, שונים לחלוטין. מה שאנחנו שומעים זה לחן של ידידיה אדמון, הוא היה מלחין מאוד ידוע, נפטר לפני 40 שנה. ב-1929 הוא הלחין את השיר הזה למחזה ילדים בשם מגילת אסתר, שכתב קדיש סילמן, זה היה יוצר. והלחן הזה זה מה שהתפרסם. עכשיו, אז שימו לב, יצרו שירים לחנים, במיוחד לחגים. אותו ידידיה אדמון גם מלחין את בצאת ישראל ממצרים, שאלנו על כתפינו. היום אין בעצם שירים שנכתבים על חגים, נטו לחגים, כלומר שירי עם. אז השיר הזה הוא בין, מ-1929 בעצם, מי לא ביצע את זה? אפילו מתי כספי ביצע את השיר הזה. בין ששת הלחנים, זה הלחן שבלט. ואם יש לנו עוד זמן, אני אדבר על עוד שיר פורים. מה כן, למשל? סוג שיר שהפך לשיר של פור, שיר הליצן. הפך לשיר של פורים, נכון. שיר כן. הליצן, נציין שבני ברמן היה אחד הסטורי טלרים הראשונים במוזיקה הישראלית. היו לו כל מיני להיטים בפונדק קטן, שיר הליצן, שזה שיר טרגי.
שמש עולה, יורד גם הלילה, חליצנות ממשיך וצועל, זה באדם שחווה טרגדיות ועדיין הוא צועל. וזה ב-1959, שיר שבאמת הפך את המדינה, אם נקרא לזה ככה. שאתה מדבר על פוטה, פוטה קטן זה עם השריקה? כן. רגל מאץ. רגל מאץ, זה שיר ההרקדות. אז הוא כתב את זה, הוא כתב את שיר הליצן, ועוד שיר לא כל יום פורים. וואו, היה לו איזה קטע עם שירי ים, זה... נכון, אבל השנה אנחנו חווים שכן כל יום פורים, אנחנו כבר פורים בשבועיים בפורים, ועוד לא הגיע אחד. אבל בוא נגיד שאם אתה אנחנו שומעים את השירים האלה, כשאתה במרפסת, שומע את התלויד עם הילדים שעוברים, פתאום עובר האוטובוס או המסעית, וכל השירים האלה חוזרים לך, וזה יפה, זה נחמד מאוד. זה שמח. לגמרי. חוץ מזה, ליצנים הם לא כולם שמחים, ליצנים עצובים בחלקם. זה כל הקטע, להראות גם את הצד הפחות שמח, ועם זאת הם מחייכים ומתחפשים כל הזמן. דודי, תודה רבה. תודה רבה לכם. כיף שבא.